יאללה, אז אפשר להתחיל, נכון? אז בוקר טוב לכולם ולכולן. אנחנו ממשיכים במסענו, והיום אנחנו בספר שמות פרק כ"ח. רגע, היא מגבירה לי, כדי שאם תדברו אני גם אשמע אתכם. אנחנו ממשיכים במסע בספר שמות, ואחרי הפרקים האחרונים שבהם שמענו על הכלים, על המשכן ועל החצר, הגיע הזמן היום לדבר על מי נבחר לשרת בקודש, ואולי בעיקר על מה הוא לובש. והיום אנחנו נראה שלפנינו פרק ארוך מאוד, שעוסק כולו בלבוש של הכהן הגדול, יותר מ-40 פסוקים שאנחנו תכף נקשיב להם, ואני רוצה שהמשימה שלנו היום, תוך כדי ההקשבה לפסוקים, היא לחשוב קודם כל מי לא נזכר בפרק שלנו, ואתם יודעים, אנחנו כמובן מחפשים תמיד מילה מנחה ומשהו שחוזר שוב ושוב וישר קופץ אלינו, אבל גם ברגע ששם מסוים או אדם מסוים לא נזכר, ואנחנו מאוד מאוד רגילים לשמוע עליו, ובמיוחד פה בספר שמות, אנחנו מיד צריכים לחשוד ולחשוב למה אנחנו לא שומעים עליו. אז זאת המשימה הראשונה שלכם, תוך כדי הקשבה לפרק. והמשימה השנייה שאני רוצה לשלוח אותנו תוך כדי הקשבה, היא לנסות ולחשוב מה מסמל או מה מסמלים הבגדים, מה מסמל הפירוט הזה, הכל כך כל כך נרחב, שאנחנו נראה עכשיו על בגדיו של הכהן הגדול. אז בואו נקשיב לעומר פרנקל, ותוך כדי אתם מוזמנים ומוזמנות גם לשתף מחשבות בצ'אט, או רק להקשיב. אז בבקשה. עומר פרנקל, ואני שמה לנו את הפסוקים בבואם אל אוהל מועד. רגע, רגע, ומשום הקפץ לסוף הפרק, אנחנו צריכים להתחיל. שמות פרק כ"ח. תגידו לי שאתם רואים. ואתה, הקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו, מתוך בני ישראל, לכהנו לי. אהרון, נדב ואביהו, אלעזר ואיתמר, בני אהרון. ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת. ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מלטיב רוח חוכמה, ועשו את בגדי אהרון לקדשו לכהנו לי. ואלה הבגדים אשר יעשו: חושן ואפוד ומעיל וכתונת תשבץ, מצנפת ואבנת. ועשו בגדי קודש לאהרון אחיך ולבניו לכהנו לי. והם ייקחו את הזהב ואת התכלת ואת הארגמן ואת תולעת השני ואת השש. ועשו את האפוד זהב, תכלת וארגמן, תולעת שני ושש מושזר מעשה חושב. שתי חטפות חוברות יהיה לו אל שני קצותיו וחובר. וחשב אפודתו אשר עליו כמעשהו ממנו יהיה: זהב, תכלת וארגמן, ותולעת שני ושש מושזר. ולקחת את שתי אבני שוהם ופיתחת עליהם שמות בני ישראל, שישה משמותם על האבן האחת, ואת שמות השישה הנותרים על האבן השנית כתולדותם. מעשה חרש אבן פיתוחי חותם, תפתח את שתי האבנים על שמות בני ישראל, מוסבות משבצות זהב תעשה אותם. ושמת את שתי האבנים על כתפות האפוד, אבני זיכרון לבני ישראל. ונשא אהרון את שמותם לפני אדוני על שתי חטפיו לזיכרון. ועשית משבצות זהב, ושתי שרשרות זהב טהור, מגבלות תעשה אותם מעשה אבות, ונתת את שרשרות האבותות על המשבצות. ועשית חושן משפט, מעשה חושב, כמעשה אפוד תעשינו, זהב, תכלת וארגמן, ותולעת שני, ושש מושזר תעשה אותו. רבוע יהיה, כפול, זרת אורכו וזרת רוחבו.
ומילתבו מילואת אבן, ארבעה טורים אבן, טור אודם פתדה וברקת, הטור האחד. והטור השני, נופך ספיר ויהלום. והטור השלישי, לשם, שבו ואחלמה. והטור הרביעי, תרשיש ושוהם וישפה, משובצים זהב, יהיו במילואותם. והאבנים תהיינה על שמות בני ישראל, שתם עשרה על שמותם, פיתוחי חותם, איש על שמו, תהיינה לשני עשר שבת. שרשות גבלות מעשה אבות, זהב טהור. ועשית על החושן שתי טבעות זהב, ונתת את שתי הטבעות על שני קצות החושן. ונתת את שתי אבותות הזהב על שתי הטבעות אל קצות החושן. ואת שתי קצות שתי האבותות תיתן על שתי המשבצות, ונתת על כתפות האפוד אל מול פניו. ועשית שתי טבעות זהב, ושמת אותם על שני קצות החושן, על שפתו אשר אל עבר האפוד ביתה. ועשית שתי טבעות זהב, ונתת אותם על שתי כתפות האפוד, מלמטה ממול פניו, לעומת מחברתו, ממעל לחשב האפוד. וירקסו את החושן מטבעותיו אל טבעות האפוד בפתיל תכלת, להיות על חשב האפוד. ולא ייזך החושן מעל האפוד. ונשא אהרון את שמות בני ישראל בחושן המשפט על ליבו בבואו אל הקודש לזיכרון לפני אדוני תמיד. ונתת אל חושן המשפט את האורים ואת התומים, והיו על לב אהרון בבואו לפני אדוני, ונשא אהרון את משפט בני ישראל על ליבו לפני אדוני תמיד. ועשית את מעיל האפוד כליל תכלת, והיה פי ראשו בתוכו, שפה יהיה לפיו סביב, מעשה אורג כפי תחרע יהיה לו, לא ייקרע. ועשית על שולב רימוני תכלת וארגמן, ותולעת שני על שולב סביב, ופעמוני זהב בתוכם סביב. פעמון זהב ורימון, פעמון זהב ורימון, על שולי המעיל סביב. והיה על אהרון לשרת, ונשמע קולו בבואו אל הקודש לפני אדוני ובצאתו, ולא ימות. ועשית ציץ זהב טהור, ופיתחת עליו פיתוחי חותם קודש לאדוני. ושמת אותו על פתיל תכלת, והיה על המצנפת אל מול פני המצנפת יהיה. והיה על מצח אהרון, ונשא אהרון את אבון הקודשים אשר יקדישו בני ישראל לכל מתנות קודשיהם, והיה על מצחו תמיד לרצון להם לפני אדוני. ושיבצת הקטונת שש, ועשית מצנפת שש, ואבנת תעשה מעשה רוקם. ולבני אהרון תעשה חוטונות, ועשית להם אבנתים, ומגבעות תעשה להם לכבוד ולתפארת. והלבשת אותם את אהרון אחיך ואת בניו איתו, ומשכת אותם, ומילת את ידם, וקידשת אותם, וכיהנו לי. ועשה להם מכנסי בד, לחסות בשר ערווה, ממותניים ועד ירחיים יהיו. והיו על אהרון ועל בניו, בבואם אל אוהל מועד, או וגישתם אל המזבח, לשרת בקודש, ולא יישאו אבון ומתו. חוקת עולם לא ולזרעו אחריו. תודה רבה לעומר פרנקל, ותודה לכל מי שכתב פה תוך כדי. אני באמת רציתי לשאול, האם אתם כמוני נעים בחוסר נוחות למשמע הפסוקים האלה, וההתעסקות הכל כך כל כך גדולה ומפורטת בבגדים של הכהן הגדול, ממש בפאר ובתחושה של כמעט, ומדובר במלך,
יעל כותבת לנו גם שזה מתיש ההתעסקות הזאת, ואני חושבת על עצמי שכשהבנות שלי עומדות ומחליפות בגדים שוב ושוב מול המראה, ואני אומרת להם, זה לא הדבר הכי חשוב, מה זה משנה, תלכו כבר, ובאמת, האם ההתעסקות הזאת בחוץ ובנראות היא דבר שאנחנו צריכים לשים במרכז החיים שלנו, או להפך, להגיד, אנחנו לא רוצים להתעסק במסגרת, בקנקן, אנחנו רוצים לראות מה יש בפנים, מה יש בתוכו, וזה הדבר שחשוב. ושרה גם מוסיפה שבני ישראל נודדים במדבר, ולא ברור איך הם, יש להם את הזמן ואת הפניות להתעסק בפרטים האלה בזמן הנדודים. אז אני מאוד מאוד מזדהה עם התחושות האלה, ואני רוצה שרגע אנחנו ננסה היום כן לחשוב מה, לאן כן יכולים לקחת אותנו הבגדים או ההתעסקות הזאת, ומה כן אנחנו יכולים להוציא ממנה וללמוד ממנה. אבל אני רוצה רגע להתחיל קודם כל מהפסוק הראשון, ואני לא יודעת מי כתב תוך כדי, היה מישהו שכתב, שמשה לא נזכר בכל הפרק שלנו, ובאמת מיוחד בפרשת תצווה, פרשה שאנחנו נמצאים בה, שדמותו של משה לא נזכרת כאן בכלל, ואנחנו מאוד מאוד רגילים לשמוע על משה בספר שמות, נכון? אם נספור את מספר הפעמים, זאת הדמות שמופיעה הכי הרבה פעמים, זה ממש הספר שלו, וזה יוצא דופן לא לשמוע עליו, ואנחנו מגלים פה, ממש בפסוק הראשון, שיש כאן איזשהו קשר בין אחים, שאנחנו כבר דיברנו עליו בלימוד שלנו בספר שמות, הקשר הזה בין משה ואהרון, הקשר המאוד מאוד מיוחד הזה, ששוב אנחנו מגיעים לאיזושהי נקודה, שאנחנו צריכים להרגיש טוב טוב מה קורה בקשר הזה, ולהרגיש את הנקודה הזאת שכנראה יכולה לעורר כאן איזשהו משבר, ותסתכלו את הפנייה כאן למשה, כשלא נזכר בשמו, ואתה, כמובן שמדובר למשה, הקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי. ואם היה לנו זמן והיינו יושבים עכשיו במעגל בכיתה, הייתי שואלת אתכם איפה נמצאת הרגישות כאן? איפה אנחנו צריכים, מה שאנחנו תכף נראה שמיד המדרש מרגיש ומיד הוא שם לב, לתחושה שכנראה תהיה של משה, שמה? מה היינו מצפים, או אולי מה משה היה מצפה? אז ישראל כותבת לנו פרוטקציה, ואני חושבת, אני רגע אעבור, אם השקופית תסכים לעבור לי, אני חושבת שגם המדרש, שמתי לנו את שמות רבה, מיד מרגיש שמשה חשב שהוא זה שהולך להיות כהן גדול. הוא חשב שמגיע לו, דווקא אולי הוא קיווה שהפרוטקציה תהיה עבורו, ובואו נקרא רגע את המדרש ואת הרגישות הזאת שיש כאן למילים. כך ביקש הקדוש ברוך הוא למנות על מלאכת המשכן, ועשאו למשה גזבר על הדיינים ועל הכל, וכשביקש לעשות הקדוש ברוך הוא כהן גדול, היה משה סבור שהוא נעשה כהן גדול. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך ומנה לי כהן גדול. אמר לפניו, ריבון העולם, מאיזה שבט אמנה לך? אמר לו, משבט לוי. אותה השעה שמח משה, אמר כך שבטי חביב. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אהרון אחיך הוא. לכך נאמר, ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך. רבנן אמרי, כל 40 שנה שהיו ישראל במדבר, שימש משה בכהונה גדולה. ויש אומרים, לא שימש אלא שבעת ימי המילואים. בעצם משה הוא זה שעומד בראש, משה הוא זה שמוביל, משה הוא זה שרגיל שהזרקורים מופנים אליו. אולי אנחנו, ואני חושבת שכבר שאלנו את מה התחושה של אהרון פה, הרי אהרון הייתה תקופה שלמה במצרים שהוא שימש ככל לעם, הוא זה שפנו אליו, ופתאום אח שלו מגיע ולוקח את כל אור הזרקורים אליו, נכון? יש כאן הדדיות ביחסים או בתחושה של הקנאה בין האחים שאנחנו מכירים אותה גם ממקומות אחרים וגם מהבית. והמדרש ממשיך ואתם רואים שהוא כותב לנו שכאשר אלוהים פונה למשה ומבקש ממנו לבחור באהרון,
מה קורה? סימנתי לנו באדום, הרה לו, נהיה למשה ממש רע. אמר לו, תורה הייתה לי ונתתי עליך, שאילולי היא איבדתי עולמי. משל לחכם שנטל קרובתו, ועשתה עמו 10 שנים, ולא ילדה. אמר לה, בקשי לי אישה. אמר לה, יכול אני ליטול חוץ מרשותך, אלא שהייתי מבקש ענוונותך. אלוהים היה יכול למנות בעצמו את אהרון. הוא היה יכול לקחת ולמנות את אהרון לכהן גדול, אבל הוא מבקש ממשה לעשות זאת. ובעצם המשל הזה שיש כאן לפנינו, כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, יכול הייתי לעשות לאחיך כהן גדול, חוץ מדעתך, אלא שהייתי מבקש שתהה גדול עליו. בעצם אני חושבת שיש כאן איזושהי הבנה של המדרש, והבנה של הקדוש ברוך הוא, והזמנה של האחים האלה לעבודת צוות. ההזמנה פה היא לא לנסות לסכסך ביניכם, ולא לנסות לגרום לקנאה אח באחיו, אלא הזמנה לכך שתסתכל על אח שלך. אני רוצה את השותפות שלך פה, אני מבין שאולי קיווית שאתה תהיה הכהן הגדול. אני מבין שכשאנחנו מסתכלים על אח שלנו, אנחנו רואים לפעמים את היתרונות שיש לו על גבינו, אבל תבין שאני רוצה את העבודת הצוות הזאת, אני רוצה את השותפות שלכם, ואני חושבת שדווקא ביחסים האלה בין משה ואהרון, אנחנו יכולים ללמוד על עבודת צוות טובה מהי, על הנהגה משותפת. כמובן שיש גם קשיים בדרך ולא הכל מושלם, אבל הבקשה הזאת לשותפות, ואולי עכשיו התור של משה, רגע, לקחת צעד אחורה ולהסתכל שגם לאח שלו יש את המקום, רגע להבליג ולתת גם לאחיו את המקום. ואני חושבת שהפתיחה הזאת מאוד מאוד יפה ומלמדת אותנו הרבה גם על ההמשך. אבל עכשיו אנחנו עוברים באמת לרוב הפרק, ולמה הולך ללבוש הכהן הגדול, למה הולך ללבוש אהרון, ומה ילבשו הכהנים הגדולים שיבואו אחריו. ואנחנו שומעים על בגדי הקודש בפירוט, ומי שרוצה, אנחנו לא נספיק עכשיו, למרות שיש לנו כמה סרטונים לצפות בהם היום, בגלל זה אני גם לא שידרתי ליוטיוב, אבל אתם תראו, יש לכם כאן קישור, אני אשלח אחר כך את המצגת, לסרטון על הכנת בגדי כהן גדול, על ממש היום איך מנסים לשחזר ולהכין את בגדי הכהן הגדול. אבל אני חושבת שהדבר הבאמת מעניין כאן בפסוק הזה ובפרק שלנו, שמלבד המטרה המפורשת, שאנחנו בעצם רוצים, ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת, אנחנו יכולים למצוא בתוך עיצוב הבגדים המון תפקידים ומשמעויות. וזה הטיול שאני רוצה שאנחנו קצת נצא אליו בזמן שנשאר לנו. ואנחנו יוצאים אל הטיול הזה דווקא מתוך הבודהיזם. ואני חושבת שמתוך הקטע שהבאתי לפנינו כאן, אנחנו יכולים ללמוד המון גם על המשמעות של הבגד, כפי שאנחנו רואים אותו בפרק שלנו, והקטע שנמצא לפנינו הוא מתוך הנזיר והפילוסוף, הבודהיזם בימינו. אתם רואים תרגום מצרפתית, דן דאור, ואני קוראת רגע את הקטע הזה. ההשתחוות לבודה היא ביטוי לרגשי כבוד, לא כלפי אל, אלא כלפי מי שהוא גילוי בשר ודם של החוכמה האמיתית. לחוכמה זו, כמו לתורתו, יש ערך עצום בשביל מי שמשתחווה. הבאה של רגשי כבוד כלפי חוכמה זו היא גם מחווה של צניעות. היא משמשת כנוגדן ליוהרה, שכן היוהרה היא מכשול לכל תמורה מעמיקה. היוהרה מונעת את התעוררות החוכמה והחמלה. המים אינם יכולים להיקוות על ראש הר, ומידה טובה אמיתית אינה מצטברת בפסגת היוהרה, אומר הפתגם. יתר על כן, ההשתחוות אינה רק מחווה מכנית, כשמניחים את שתי הידיים, את שתי הברכיים ואת המצח על הרצפה, 5 נקודות, איפה שואפים לטהר את 5 הרעלים. השנאה, התשוקה, הבערות, היוהרה והקנאה, ולהפוך אותם ל5 החוכמות התואמות. כשהידיים מחליקות על הרצפה,
כשמתרוממים, חושבים, ולוואי שאוכל לאסוף את הסבל של כל היצורים, ולהיפטר ממנו על ידי שאקח אותו על עצמי. כך כל מחווה בחיים השוטפים רחוקה מלהיות סתמית, בנאלית, שגרתית, והיא משיבה אותנו אל המעשה הרוחני. והקטע הזה לוקח אותי מאוד מאוד באופן ברור אל הבגדים של הכהן הגדול, שאפשר להסתכל עליהם כבגדים שנותנים לו כבוד, שנותנים לו את העליונות מעל העם, את הכוח שיכול גם להוביל ליוהרה, שיכול גם להוביל לשררה. אבל כמו שראינו בקטע על הבודהיזם, אפשר לקחת את המשמעות הזאת ולהבין שמדובר כאן בכובד האחריות. דווקא הסמל או הסמליות של הבגדים, כמו שאנחנו רואים אותם כאן, תסתכלו בקטע שנתתי לנו כאן מתוך הבבלי, אתם רואים שכשם שהקורבנות מחפרים, כך הבגדים מחפרים. התפקיד של בגדי הכהן הגדול הוא לחפר על החטאים של ישראל. אנחנו מוצאים כאן סמליות מרתקת והבנה למשמעות של, שיש מאחורי הבגדים של הכהן הגדול. הרי אנחנו יכולים לאורך כל הדרך, ואני חושבת שמה שעלה לנו בראש תוך כדי שמיעת הפרקים, היא בעצם למה הכהן הגדול זקוק לבגדים המפוארים האלה. למה הוא זקוק לכל הפאר וההתעסקות הזאת? לא היה עדיף שהוא ילבש משהו פשוט, שהוא ייכנס עם בגדים פשוטים? אבל כשאנחנו רואים את המשמעות, וכשאנחנו מבינים שכאשר בעל התפקיד לובש את הבגד, הוא לובש את הייעוד שלו, הוא בעצם שם על עצמו את כובד האחריות, הוא מרגיש מה הייעוד האמיתי שיש לו בחיים. ואם אנחנו נסתכל בעולם שלנו, על כל לובשי המדים, על המשטרה ועל הצבא, על אנשים שלובשים על עצמם מדים, אנחנו יכולים לחשוב שכאשר אני אלבש את המדים, אני אקבל את הכוח שלי, אני עליון מעל כולם, אבל אנחנו יכולים גם לקחת את זה למקום של כובד השליחות ושל האחריות שיש לאדם ברגע שהוא לובש את הבגדים. ההפיכה שלו מאדם פרטי לאדם שמשרת את הציבור. ואם אני מסתכלת באמת על הפירוט המדהים שיש כאן לפנינו בבבלי, שאני אשלח אתכם אחרי זה לקרוא ולהתעמק בו, אבל אתם רואים שהמצנפת מחפרת על גסי הרוח, והאבנת מחפרת על הרהור הלב, והאפוד מחפר על עבודת הכוכבים, והמעיל מחפר על לשון הרע, והציץ מחפר על מעשה עזי הפנים. בעצם לכל חלק וחלק בבגד יש תפקיד, והתפקיד הוא מלא באחריות, הוא מלא בכוח, אבל שלוקח אותך למקום של הכובד של הכוח, ולא למקום השררה והיוהרה. ומכאן אין לנו זמן באמת להתעמק, אבל שוב אני אשלח לכם כדי שתקראו אחר כך. יש לפנינו גם דרשה חסידית על החשיבות באמת שוב בכל פרט ופרט של הבגד, ובהמשך גם על חשיבות הלימוד. אתם רואים, שמתי לפנינו גם את תפילת השחרית שממנה נלמד את הדרשה החסידית הזו, ואתם רואים להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים. להבין הוא נגד האבנת, כי אבנת מחפר על הרהור הלב. להשכיל הוא נגד החושן, כי האדם צריך להתבונן. בעצם לכל אחד ואחד מפרטי הלבוש יש את המשמעות, יש את הסיבה לכך שהכהן לובש אותו. ואילו רק היה לנו אפשרות לצלם את הרגע הזה שהכהן לוקח את כל אחד ואחד מפרטי הלבוש ומבין את המשמעות העמוקה שנמצאת בכל אחד ואחד מהפרטים. אבל בשביל זה הבאתי לנו סצנה מתוך הסדרה הכתר, שאני לא יודעת אם יצא לכם לראות אותה, אבל אני מאוד ממליצה, שאנחנו נראה קטע מאוד מאוד קצר,
שבו המלכה נמשכת להיות מלכה. ואני חושבת שבקלוז-אפ הזה, ובחלק המאוד מאוד קצר הזה, בכמה דקות האלה, אפשר לראות את כובד האחריות ואת ההפיכה שלה פתאום מאדם פרטי, מאדם שחושב על עצמה, לאדם שבעצם עכשיו יש לו תפקיד עבור הציבור שלה. אז אנחנו נראה ממש ממש קטע קצר, תסתכלו על הקטע המקסים הזה, ותדמיינו את הכהן הגדול באותה סצנה. הרגע המאוד מיוחד הזה, שמראה את גודל האחריות ואת גודל השליחות, שאולי אותה אנחנו מצפים שאותם אנשים שלובשים מדים, שאותם אנשים שהם השליחים שלנו, לשם הם ייקחו את השליחות הזאת, ולא למקום של הכבוד והתפארת. כמובן שנגמר לנו הזמן, אבל אני רוצה כן להספיק בנקודה קצרה, לגעת באפוד בפרק שלנו. ואני חושבת שבאמת הפרק שלנו מקדיש תיאור מאוד מאוד מפורט לאפוד, ובכל זאת החוקרים והמפרשים חלוקים בדעתם בקשר למראה שלו, איך בדיוק נראה האפוד. ולא רק שלא ניתן לדעת איך בדיוק הוא נראה, גם מקור המילה אפוד אינו ידוע, והיא קיבלה בעברית המודרנית משמעויות חדשות. אפוד בימינו הוא סוג של בגד שנלבש סביב החזה והגב. אם אני מסתכלת במילון מה הפירוש של האפוד, זה בעצם הפירוש. ואנחנו מכירים את האפוד הזרחני שיש לכולנו באוטו, שמבליט אותנו ומגן עלינו, נכון, מפני נסיעה של רכב חולף. יש את האפוד הקרמי שאותו לובשים חיילים, והשוני במשמעות משקף לנו עולם חדש, שבו סומכים פחות על האב שבשמיים, על אבינו שבשמיים, ויותר על הגנה פיזית. הדוגמאות האלה של תהליך החילון של השפה העברית הן דוגמאות מרתקות, ואנחנו מוצאים הרבה מושגים מהעולם של עבודת המשכן והמקדש שעברו חילון. אני לא אעבור עכשיו על כל הדוגמאות, אבל תחשבו על המילה קורבן ועל מה היא משמשת היום, ועל המילה שעיר להזזל ואיך היא משמשת אותנו היום. וקטע מקסים שאיתו אנחנו נסיים, שיעל מלי משתמשת בו בספר שלה, ומשם יוצאת גם לעבודת אומנות שעוסקת באפוד, הוא קטע שכותב גרשום שלום, חוקר הקבלה, לחברו, פרנץ רוזנצוויג, ואני רוצה רגע שנקרא אותו. האנשים פה אינם יודעים את משמעות מעשיהם. סבורים הם שהפכו את העברית לשפה חילונית, שחילצו מתוכה את העוקץ האפוקליפטי. אבל זאת איננה האמת. חילון של שפה אינו אלא דיבור באלמה, מליצה בלבד. לפעמים מזנק את הקדושה מתוך קלון הרפאים של שפתנו, שהרי לשמות שמורים החיים משלהם. כל מילה שלא נוצרה ככה סתם מחדש, אלא נלקחה מן האוצר הישן והטוב, מלאה עד גדותיה בחומר נפץ. דור שירש את הפוריה שבכל המסורות הקדושות שלנו, את שפתנו, אינו יכול, ואף אם ירצה בכך, עשרת מונים לחיות ללא מסורת. ברגע שבו תתגלה העוצמה המונחת בשפה, שבה המודבר, כלומר תחולת השפה שוב תלבש צורה. אז תתייצב לפני עמנו מחדש, מסורת הקדושה כמופת מכריע, והעם חייב יהיה לבחור באחת מן השתיים, להיכנע לה, אני רואה שהתבלבלו פה המילים, או להתדרדר לאובדנו. אלוהים לא יוותר אילם, בשפה שבה השביעו אותו אלפי פעמים לשוב ולחזור אל חיינו. ויעל מלי בספר שלה שואלת האם עדיין קיימת התפיסה הזאת בעולם המערבי, שבה אומנות היא תחליף לדת, והיא עומדת בניגוד לדת, והיא עונה כתשובה, אני חושבת, ביצירת אומנות שהיא מביאה לפנינו, של אנדי ארנוביץ', שהיא אמנית ירושלמית, היום היא פועלת בירושלים, אמנית דתייה, ששואבת את הנושאים שלה ואת המוטיבים ליצירות שלה, ממש מתוך הטקסטים היהודיים, ואני חושבת שמתישהו השתמשתי ביצירה הזאת כשלמדנו בספר תהילים, אבל היצירה שנמצאת לפנינו נקראת אפוד תפילות,
ואני אתן לכם אחרי זה להתעמק קצת ביצירה, אבל אם תסתכלו טוב טוב, אתם תראו שאנדי הכינה פה אפוד שמורכב מדפים שנלקחו מגניזה. היא אספה סידורי תפילה וספרי תהילים ישנים ממחלי גניזה, מבתי כנסת בשכונת מאה שערים בירושלים, ומכל דף היא יצרה מגילה קטנה, אני לא יודעת אם אתם יכולים ממש לראות, אבל הכל עשוי מגילות מגילות, והיא עוטפת אותם בנייר אורז, ומטפלת בהם בצורה מאוד מאוד עדינה, ממש מזכיר את הטיפול בספרי התורה בבתי הכנסת, ואת המגילות האלה היא מדביקה בצפיפות ויוצרת בגד שנראה כמו אפוד מודרני, לא כמו האפוד של הכהן הגדול, שכנראה הצורה שלו הייתה יותר כמו סינר, והאפוד שלה, האפוד של אנדי, מתפקד כבגד טקסי שמאגד בתוכו אלפי תפילות, ויוצר ממש תפילת ציבור. אני חושבת שיש כאן איזושהי התכתבות, והיא גם מדברת על זה באחד הרעיונות איתה, שיש כאן איזושהי התכתבות עם מנהג של התאספות ושל אמירת תהילים יחד, ולפי מה שהיא אומרת, בעצם האפוד תפילות הזה הוא התשובה היהודית שלה לאותן חגורות נפץ של מחבלים שהיו מאוד נפוצות בתקופה ההיא בירושלים. ובעצם העבודה הזאת שמשלבת מילים וחוטים ונייר מבטאת את התגובה היהודית שלנו ואת הכוח התמון בתפילה ובעוצמה של יחד כנגד הפגעים. ואני חושבת שבאמת הנושא הזה של היצירות אומנות ואיך הן מתכתבות, ואם היה לנו זמן היינו גם ממשיכים ועוסקים גם בפעמון הזהב והרימון, ויש לנו כאן סרטון על ממצא מדהים שנמצא פעמון קטן וממש הצליל של איך שהוא נשמע, אבל אנחנו נאלץ לעצור כי השעה דוחקת בנו, ואני אשלח לכם את המצגת לקבוצה, ומי שירצה יוכל להמשיך ולהתעמק, כי באמת יש לפנינו פרק מרתק. אז תודה גדולה לכולכם שהצטרפתם. המשך יום נעים, אני פותחת מיקרופונים למקרה שמישהו רוצה להעיר משהו, ושולחת את המצגת. תודה.